רצינית, אחראית. ואתה יודע מה, אתה צריך לשלם 140 אלף שקל לכל שנה שיש לזה עברת. אגב, זה לא 140 אלף שקל, זה מגיע כמעט ל-200 עם כל החיובים שהם חייבו בפסק הדין. יותר טוב. ועדיף הרינג על שמינג, סתם. תודה רבה לך, תודה. לי עשו שמינג אתמול. מי? נסעתי באופניים, נסעתי להביא את ילדנו. כן. ואני לא נוסע למדרכה, נוסע לכביש, אז נסעתי בין כניסה לכביש. צילמו אותי, היי, אתה... אתה עושה בין כניסה, ידרסו. כי לא רציתי לנסוע למדרכה ולהפריע לאנשים. יש עוד דרך לנסוע... להקיף את תל אביב. אנחנו נדבר על זה בבית. שלום, מיכל צפיר. שלום, שלום. בידייך בני המתוק. נכון, בני, שהוא מיועד לאימוץ. בסדר, ולמה את איתו? בני הוצא בעצם מבית שהוא הוחזק בו בתנאים מזעזעים. יש הרבה כלבים כאלה. והוא נמצא בתנו לחיות לחיות. כרגע הוא נמצא באומנה, שזה בית מעבר כזה עד שיאמצו אותו. הוא מבוגר. יחסית, הוא בנסר, אבל יש לו... נכון, בדיוק. שיש לזה יתרונות רבים. דווקא מגור קטן, שעושה בלגן מאוד מאוד גדול, אז הוא מאוד מאוד נוח. אבל עד בסיפור זה בגלל איזה קמפיין כזה, לא? נכון, יש קמפיין חדש של תנו לחיות לחיות, שזה 30 שנה לתנו לחיות לחיות. שזה מדהים באמת. מדהים. 30 שנה של עשייה כל כך מבורכת. וגם את משתתפת בקמפיין הזה, ובעצם הם כתבו, זאת אומרת, כל אחד אמר סיבות, ובתוך המון המון סיבות למה לאמץ כלב, הם ריכזו 30 סיבות לאמץ כלבים. כשהדגש בעצם הפעם, בניגוד לקמפיינים אחרים, שכמה באמת הכלב מסכן ואיזה מצווה אתה תעשה כשתיקח את הכלב, הדגש הוא בעצם על התועלת של מי שמאמץ. זאת אומרת, בני עושה טובה למי שמאמץ אותו. כי התועלות שכלב מביא באמת למשפחה, בוודאי למשפחה שיש בה ילדים, בכלל להיות סמטוק, בכלל להיות בפוזיציה שאתה מטפל במישהו, ואתה מעניק ונותן ומתחשב. אני מנקודת המבט של... אתה כל כך התחברת למה שהיא אמרה עכשיו, שאני ממש רוצה לקחת את הכלבים שלנו ולתת אותם למישהו. יואו, אתה כל כך מבטח. כדי להעניק שמחה למישהו. אני רוצה לקחת את הבעל שלי ולתת אותו למישהו. כל כך שכנע אותי, שכל כך מרגיש אנשים, בוא ניקח כלבים וניתן אותם למישהו. היא חזרה בתשובה בקטע, זה כי פעם אתה לא רצית כלבים, כי הם מלכלכים. לגמרי. לגמרי הייתי מקובעת מה, ולטפל וקשה ושערות, ואתה עובר שינוי. את יודעת, אני נמצאת כאן הרבה פעמים בכובע של אורח חיים בריא. אין דרך טובה מזאת, באמת ל... בוא נלך אפילו בקטע שאתה מוציא אותו 3 פעמים ביום ויוצא לטייל איתו. ומחבק, וילדים בכל מיני תקופות של משבר, שלפעמים אפילו קשה להם לחלוק עם ההורים דברים מסוימים. אתה, המגע הזה, אלה באמת הדברים הבריאים. אז אורח חיים בריא זה ממש לא רק תזונה ופעילות גופנית. זה, הדברים האלה, ההתנדבות ולתת מעצמך הרבה יותר משמעותית. אני קצת מרחמת על הכלב שלך, כי את בטח רצה איתו כל היום, נכון? לא, לא. לא? זה כבר הדמיון שלך. לא, אבל אפילו שאני כותבת בבית, הוא תמיד נמצא שם לידי. סיימנו. עכשיו, למה אנחנו בעצם מדברים על זה שוב ושוב ושוב? כי קיץ זאת עונת נטישת הכלבים, לצערי. נכון, אנשים נוסעים ונוטשים את הכלבים שלהם. עונת הפריצה, עונת החום. תן לי להשלים, תאמצו כלב, כי אחרים נוטשים אותם, ואתם יכולים להיות בית.